שלום לכולם, איפה הגענו אנחנו? לפיר 39, כן. אנחנו פה באריות. נכון. רואים את האריות, איזה יופי. נכון. ראיתם? מה יש, ישמעו אותם. עזוב אותו. תשמעו מה. אוי ואבוי למשמורית. בוא לפה. אוי ואבוי לך אם תוריד את זה. תעמוד פה, תעמוד פה. עמית, תחזיר את זה. עמית, קר. אף אחד לא מוריד את הג'קט שלי. טל,